אבא, מה עם שחרור שטוח? לא, אני לא פותח פול, שהוא יוכל לצלם. אני יכול לצלם. אתה יודע, פלטה וקטור? אני עונה עכשיו לזה. רגע, לא. לא, רק שידה. אפילו שנה בו. לא. אה, בסדר. זה, כן, יופי. שען, תפסיק וקטור. אני לא יודעים הוקטור. יופי. חוסך שם, הנה אני הופך את זה. את הערכה בנוצא טיסה, אל תדאג. אתה דואג לי. חוס, הנה אני בא לאט. תבוא גם מהר, אל תדאג. תפסתי טוב, כל ה... פשוט ככה אני לא רואה אותו שאתה הולך לשמש. אבא, בז? אבא, יש לך עוד דקה באוויר בערך, דקה וחצי. אבא, תפעיל וקטור וסחרור. נמוך! ונגמר העשן. החזרת את הוקטור? כן. פתח גלגלים, נחיתה, יש לך עוד דקה. לא, יש לי זמן, אני... יש לך עוד דקה. גם אני עם שעון. אבא, יש לך עוד 40 שניות, אני יודע. אני תופס, תן, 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 תן. יאללה אבא, חבל. אתה פותח גלגלים בסיבוב והוא אמר לך לא לפתח. שלושתם פתוחים. יאללה אין לי טעינה. אבא, בסדר.
להוריד מנוע. אבא, תוריד. לא טוב, לא טוב, לא, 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 לא. זה בדיוק מה שאמרת. אבא, תעצור.